אז היום אני נמצאת מול המחשב שלי, מול השאלות שלכן, שכתבתם לי בפייסבוק וביוטיוב, וכן, זה הולך להיות סרטון שאלות ותשובות, ויש מלא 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 שאלות, ואתם רשמתם לי פשוט מלא שאלות. אז בואו נתחיל. מה נסגר איתך? נתחיל. ליאור סגב שואלת, איך התחלת לעלות סרטונים ובאיזה תוכנות את מעצבת את הסרטונים? אז קודם כל, אני לא מעצבת, אני עורכת אותם בתוכנה שקוראים לה סוני וגאס פרו 11, ואני מתה על התוכנה הזאת, היא ממש ממש טובה. ואיך התחלתי לעלות סרטונים? פשוט צפיתי בכל כך הרבה סרטונים של בנות מחול, אז הם נתנו לי כל כך הרבה השראה ואני ראיתי שאני אוהבת את זה, אז אמרתי, יאללה טל, בואי נפתח גם ערוץ. וזה מה שעשיתי. נועה אדג שואלת, ביוטי קר, סקרה או וואו? וואו, אף פעם לא ניסיתי. את האמת שהייתי בחנות שלהם ולא ממש התלהבתי, לא מצאתי מה לקנות שם את האמת. אז בין ביוטי קר וסקרה אני יותר מעדיפה את ביוטי קר. נתנאל ברק, מה את מעדיפה יותר, פייס או אינסטגרם? אני... קשה לבחור. שניהם. אין מועדף. אין. זינה רים, אני ממש מקווה שאני אומרת את השמות נכון. היית במפגש של רייצ'ל? לא הייתי. ליאל מסינה שואלת, בלי איזה מוצר איפור אחד את לא תוכלי לשרוד? אני חושבת שמסקרה, בלי מסקרה אני פשוט... אני לא יכולה, זה כאילו משהו ריק לי, אני חייבת שמשהו ידגיש לי את העיניים וכזה... שמשהו יהיה לי בעיניים, אני לא יכולה בלעדי זה. ג'ויה המויאל שואלת, מה החלום שלך לגבי יוטיוב? ואת מתגייסת או עושה שירות לאומי? אז החלום שלי לגבי יוטיוב זה כמובן שהערוץ שלי יצליח ושיהיה כמה שיותר צופות ושאני אעביר את המסר שלי לכמה שיותר צופות, ואם אני אצליח, כמו שאני דיברתי איתכם בסרטונים האחרונים שלי, להגשים את החלום שלי ולהיות שחקנית, אז אני ממש ממש אשמח אם יוטיוב יעזור לי בזה. אז זה החלום שלי לגבי יוטיוב, ואם אני מתגייסת עושה שירות לאומי, אז אני מתגייסת. אבלין שואלת, מה את הולכת לעשות עד הגיוס? אז אני הולכת לעבוד, לבלות קצת, אולי לטוס לאיפשהו, אני לא יודעת, אבל בעיקר לעבוד ולחסוך. דיאנה שואלת, את מקבלת כסף מהיוטיוב? לא. רויני שואלת, איזה חלק בפנים שלך את הכי אוהבת? אני חושבת שאני הכי אוהבת את השפתיים שלי, כאלה... אני אוהבת אותם, איך שהם נראות, הם לא דקות מדי והם לא אוהבות מדי, הם כאלה. אני אוהבת אותם. אביטל מרקו שואלת, איזה חברת בגדים אהובה עלייך? אני קוראת לזה חברת בגדים שוקי. אני וחברות שלי קוראת לזה ככה. אז כאילו, אתם יודעות שאני חייבת לקנות בשוק, אז כן. כמה זמן את ביוטיוב? אז אני קצת יותר משלוש שנים ביוטיוב, מסוף כיתה ט' ואני עכשיו ב... סיימתי י"ב, אז כן, זה שלוש וחודשיים אם אני לא טועה, משהו כזה. מה המצלמה הראשונה שממנה צילמת? זה היה מצלמה אפורה כזאת, מרובעת, לא DSLR, לא מצלמת וידאו, פשוט היא הייתה מצלמה של תמונות סטילס כזה, שאיתם צילמתי את התמונות, והאיכות שם בוידאו היה פשוט גרוע. אז זה היה המצלמה שצילמתי איתה. נראה לי היא הייתה של קנון, אבל עדיין היא לא הייתה משהו בווידאו. ממש לא. לא. היא פשוט הייתה גרועה בווידאו. מרים שואלת, את יותר אוהבת סטייל של חורף או סטייל של קיץ? אני יותר אוהבת סטייל של קיץ, זה יותר טבעי, זה יותר חופשי, זה יותר קצר. כאילו אני לא בעד הצרצרים האלה ש... התחת מבצבץ, או הלא יודעת מה מבצבץ, אני שונאת את זה, אבל כשהבגדים יותר קצרים זה יותר קל לדבוש אותם, ויותר כיף, וזה צבעים יותר כיפים, ולא אפור ושחור וכזה. אתם בטוח מבינות אותי. אדר שואלת, את אוהבת את קייטי פרי? ברור שאני אוהבת את קייטי פרי, מי לא אוהבת את קייטי פרי? טוב, יש המון, אבל אני אוהבת אותה מאוד מאוד מאוד, היא פשוט מהממת. בר ינקו שואלת, האם אי פעם חשבת לפרוש מיוטיוב? ממש לא, בחיים לא. איזה זמר או שחקן או כל דבר אחר את הכי אוהבת? אין לי. איזה יוטיוברית את הכי אוהבת? את דיברתי על זה כל כך הרבה פעמים, אני אוהבת את בית אנימוטה, את אלו קייטי,
ואת מיי בייב, אני פשוט חולה עליה, היא פשוט היוטיוברית די חדשה שגיליתי אותה בזמן האחרון ואני פשוט מתה עליה, היא מושלמת כזאת. ואיזה תיק את הכי רוצה לקנות לבית הספר? אני לא צריכה לקנות תיק לבית ספר. שיר שובילסקי שואלת, באיזה טסט עברת? עברתי טסט ראשון, איזה כיף לי. עודיה הלוי שואלת, מאיזה סיבה ולמה ההורים שלך בחרו לקרוא לך בשם טל? אוקיי, אז זה קצת סיבה מוזרה. אם מחברים את השמות של ההורים שלי בגיאומטריה, זה יוצא המספר 3. והשם שלי, וכאילו ההורים שלי חיפשו שם עם המספר שכאילו גם הגיאומטריה שלו הוא 3. וכשמרכיבים את השם טל, זה יוצא 3. ט' זה 9, למד זה 30, 3 ועוד 9, לא, כאילו 39, 3 ועוד 9 זה 12, 2 עוד 1, 3. שירה ברון שואלת, את אוהבת אותנו? ברור שאני אוהבת אתכם, כל כך הרבה שאלו אותי את השאלה הזאת, וכאילו, מה נראה לכם? ברור שאני אוהבת אתכם, בלעדיכם הערוץ הזה לא היה קיים, בלעדיכם, אני באמת שאני לא הייתי מי שאני, וכל יום אתם תומכות בי, וכותבות לי כל כך הרבה תגובות מדהימות, ואני מתה עליכם, אני פשוט חולה עליכם, אני מאוהבת, סופית. מיכל שואלת, היה לך פעם גשר? כן, היה לי גשר, והיה לי אותו בערך 1.5 שנים, וכן, היה לי גשר. השיניים שלי לא סתם ככה ישרות, הלוואי שהם היו סתם ככה ישרות ולא הייתי עוברת את הגשר הזה, כי היה לי שיניים מחרידות. מחרידות. גנש. ולריה שואלת, האם עשית בנייה או שערכת את הציפורניים? כן, ממש יפות. אז קודם כל, ממש ממש תודה. וכן, עשיתי בנייה, אין מצב שזה הציפורניים שלי ושערכתי אותם כל כך מהר. אני כל כך כל כך שמחה שעשיתי את הבנייה וזה כל כך כיף לי ואני אוהבת אותם. שם שואלת, איזה מגמות בחרת? אז אני הגברתי בבית הספר את המגמות תקשורת וקולנוע ומדעי החברה שזה כלכלה ופסיכולוגיה. היא שואלת גם באיזה תחום את הכי רוצה לעבוד, אז כמו שאמרתי אני מאוד רוצה להיות בתחום המשחק וגם התקשורת, שזה כאילו לעשות סרטים ולהפיק ולביים, ואתם רואות כמה שאני אוהבת את זה, וגם לצלם, ואני פשוט חולה על זה ואני הייתי מאוד מאוד רוצה לעבוד בזה. והאם הכיתה הקודמת שלך יודעת על הערוץ? כן, כולם יודעים, כל מקום חדש נראה לי שאני הולכת ומגיעה, אז הם יודעים על הערוץ שלי ודווקא מאוד מאוד תומכים ו... כן, זה מאוד מאוד כיף. אינברבי 07 שואלת, למה קראת לכלב שלך זאוס? אז לא אני קראתי לכלב שלי זאוס, זה אבא שלי, והוא החליט לקרוא לו ככה כאילו בגלל שזאוס זה המלך של האלים, אז שזאוס שלנו יהיה המלך של הכלבים. ממש יצירתי מבחינת. ביוטי ביי מי XOXO שואלת, מה החלום הכי גדול שלך? אז החלום הכי גדול שלי את האמת זה... להיות שחקנית, ואת האמת שהייתי קטנה. אז תמיד החלום שלי היה להופיע בפסטיגל, ועד עכשיו זה החלום שלי. כאילו, מגיל 3 עד עכשיו, עד עצם היום הזה, אני לא הפסדתי אפילו מופע אחד של הפסטיגל. זה אומר שכבר 14 שנה אני הולכת רצוף למופעים של הפסטיגל. אז אני ממש ממש מקווה שהשנה או שנה הבאה, אני לא אפספס את הפסטיגל בגלל שאני אופיע בו. אמן, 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 אמן. לי כהן שואלת, מה שמת על הציפורניים? והאם את אוהבת טילים? אני ממש מקווה שאת התבלבלת ורצית לכתוב טיולים, כי טיולים אני אוהבת, טילים אני ממש לא אוהבת. ממש, ממש לא אוהבת. ממש. ומה שמתי על הציפורניים? אז שמתי את הלק הזה של לייב, מספר F127, שהוא פשוט מהמם, וגם הוא... כתוב פה שהוא מותיר ניחוח חוכמניות לאחר הריבוש, וזה באמת נכון. ובאצבע אחת, איפה היא? הנה, שמתי את הלק הזה גם של לייף, מספר F013, או בקצרה 329, ובקצה של הציפורניים שמתי את הלק הזה של ביוטיקר, שזה מספר 96. יוליאנה פרינסס יו שואלת, את ביוטיוב כדי להתפרסם? אוקיי, יוליאנה. בהתחלה שפתחתי את הערוץ יוטיוב, אני פשוט פתחתי אותו כי עשיתי סרטונים של מה שאני אוהבת, שזה אופנה וטיפוח, וגם עכשיו אני עושה את זה. אני לא מחפשת דרך להתפרסם, דרך היוטיוב, אבל אני כן בתקופה האחרונה מנסה
כן לקדם את עצמי, כי אני, כמו שאני אמרתי מקודם, אני מאוד רוצה לעבוד בתחום המשחק ובתחום התקשורת. ואם רוצים, אז צריך לעשות את זה בדרך מסוימת. והיוטיוב זה ממש במה גדולה וטובה כדי להציג את עצמי ולהראות מה אני כן מסוגלת ומה אני יכולה. אז אני לא מחפשת פה להתפרסם, אלא יותר לקדם את עצמי ולדחוף את עצמי קדימה, כי אני תמיד רוצה לשאוף ליותר גבוה ויותר ולרדוף אחרי החלומות שלי. אז אני חושבת שזה רעיון מצוין לעשות את זה פה ביוטיוב, ויש כל כך הרבה דלתות שנפתחות לאנשים דרך הפלטפורמה הזאת. אז כן, שירן שואלת, מה הגובה שלך? אז אני 1.60 מטר. כן, 1.60 מטר. אני די נמוכה, מה לעשות, גנים כאלה. אורי לה שואלת, מה מוצר האיפור הראשון שקנית? אני לא זוכרת. וכמה זמן לוקח לך להתקלח, להתארגן בבוקר, לקום בבוקר? אז להתקלח לוקח לי, אם אני עושה בלי ראש, זה לוקח לי 5 דקות, כי זה כזה ביוצאת. אם זה עם ראש, אז משהו כמו רבע שעה 20 דקות. ככה גם להתארגן בבוקר. בתקופה האחרונה אני מתארגנת די מהר, ולוקח לי משהו כמו רבע שעה להתארגן. ולקום בבוקר לוקח לי גם משהו כמו רבע שעה. 5 דקות אני כזה, ועוד 10 דקות כזה אני מתעדכנת בפלאפון, מה חדש, מה שלחו לי, מה סיבסו לי, מה הכל, וכן. עדן בי שואלת, כמה יחידות עשית במתמטיקה? עשיתי 3 יחידות, ותודה לאל, קיבלתי בהכל 100, 100, 100, אז 100 ב3 יחידות. iMacUp שואלת, תוכלי בבקשה בעתיד לעשות סרטון על לקראת הצבא, מה צריך לקחת וכו'. ברור שאני יכולה, אני כבר מתכננת, מעכשיו אני הולכת לצלם לכם מה הכל, אז כאילו, כן, אני ממש מתרגשת לגבי זה. והיא שואלת, מה החופשה המושלמת בשבילך? אוקיי, החופשה המושלמת בשבילי זה פשוט באיזה אי עם פירות טרופים ובגד ים וחוף ים ומסיבה כזאת, ורוגע, ושלווה, וציפורים מצייצות, ופשוט לנוח ולשכוח מהכל, ולא להתעסק בכל מיני דברים, לא שופינג, לא כלום, פשוט לשבת ולהירגע, ככה, אפילו עם ספר, פשוט משלם. וכמובן פירות, אמרתי, כן. כל כך כיף, כל כך מרענן, ממש בא לי. לירז פאשיון, יער ביוטי, שואלת, את אוהבת לשיר או לרקוד? כן, אני אוהבת את שניהם. ומה התאריך לידה שלך? 23/10/1996. מייקאפ ביי די אס שואלת, יש לך אוטו משלך? לא. מטר לוב שואלת, רוצה ללכת לאח הגדול? לא, אני ממש לא הייתי שורדת יום אחד באח הגדול, אני שונאת אח. כאילו, אני אוהבת לצפות בזה לפעמים, אבל אני לא הייתי נכנסת לשם, ממש ממש לא. ואם היית רוצה ללכת למרוץ המיליון, אמא, אבא, דודים, אחות, הייתי רוצה ללכת עם אחותי, מטר, אני חושבת שאנחנו פשוט צוות לעניין, היא כזאת ג'אברית, ויש לה כוח, למרות שהיא נראית כזאת רזה ו... רזה. וכזה, לא עם המון כוח, אבל היא כזאת, ואנחנו צוות לעניין. ואני פה המוח, כן? ולשאלה האחרונה, השאלה הכי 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 נשאלת זה, האם יש לי חבר? לא. אין לי חבר ולא. אין לי חבר. אז זהו בנות, זה היה הסרטון, תשובות ושאלות. שאלות ותשובות. ואני ממש מקווה שנהניתם ושזה היה כזה כיפי כזה. ואם יש לכם עוד שאלות, אתם כבר עכשיו מוזמנות לרשום לי בתגובות למטה לסרטון שאלות תשובות הבא. ומקווה מאוד שנהניתם שוב, ונתראה בסרטון הבא. מתה לכם.